בוקר טוב לכם. כתוב בנביא ביחזקאל, באו פריצים וחיללו. זאת אומרת, זה שנותנים לגויים לעלות שם על הר הבית ולשחק לנו כדורגל שם על הר הבית, זה החילול השם. בניגוד לכל אותם רבנים, כביכול רבנים, הם לא רבנים בכלל. כן, שהם אומרים, לא כביכול שהערבים שומרים לנו על הר הבית, לא, זה חילול. באו פריצים וחיללו. משחקים לנו כדורגל על הר הבית, זה נקרא מקום קדוש בשבילם. וממתי הר הבית קדוש לאסלאם? זה עוד שקר. שקר על שקר, ולא כאותו רב קורא לעצמו, שהוא אומר שכאילו אין לנו שום עניין על הר הבית. בטח שיש לנו עניין. אנחנו מצווים לבנות את בית המקדש. ועכשיו אני אקריא לכם מה שאומר רבי דוד פדרו. הנה, ככה הוא כותב, תקשיבו טוב. כך אמר רבי דוד פדרו בספרו ופירושו לספרי, וזה לשונו. דציווי ועשו לי מקדש הוא ציווי לאותה שעה ולדורות, והמכוון בו בפסוק הזה, דמאותה שעה חייבים לעשות מקום מקדש בכל זמן, באופן שלא יהיו מאז והלאה בלא מקדש. ספרי דבריו, פרשת ראה סלוניקי, תקנ"ט, דף רב עמוד ג'. זה מה שכותב רבי דוד פדרו. לכו לספר החינוך מצוות צדי ה', כתוב בפירוש שצריך לבנות את הבית מקדש. מצוות עשה לדורות. רמב"ם הלכות בית הבחירה, פרק א' הלכה ראשונה, מצוות עשה לבנות את הבית מקדש. לא קשור לעניין משיח, ולא כל הסיפורים שמספרים לכם חב"ד וכל הכתות האלה. הסנבלט וארמילוס רשיע, שקורא להם הרב יהודה אלקלעי. כן? אז אל תשמעו להם, לכל הרבני שקר האלה. הם משקרים לכם על כל דבר ועל כל נושא. מחויבים. מחויבים, וזה מצוות עשה לדורות, בניגוד לכל הרבני שקר האלה שאומרים לכם שזה יורד משמיים. לא יורד שום משמיים. כתוב ועשו לי מקדש, שכנתי בתוכם. איך תעשו לשמי אם זה יורד משמיים? תסבירו לי. הרי אנחנו מצווים לעשות לשמה, לשמה זה מלמטה למעלה. וגם הרמח"ל במשכני העליון כותב מפורש שבונים את זה מלמטה וזה מתחבר לבית מקדש שלמעלה. זה הכוונה משמיים, ולא כמו שהם אומרים. הם אומרים לא צריך לעשות שום דבר, אין דבר כזה. אין דבר כזה. עם ישראל מצווה, מצוות עשה לדורות. אין דבר כזה יורד משמיים, בלי לעשות. אין כזה דבר. זה הטעיה וזה עקירת מצוות עשה מהתורה, שהיא מצוות עשה לדורות, וזה מוטל על הציבור, זה לא מצווה. בדיוק. הם לא מקובלים על הבורא ולא מקובלים שום דבר, ולא בארץ ולא בשמיים, שום דבר. הם לא מקובלים בכלל. עלק מקובלים. הם לא לומדים את בעל הסולם, הם בקושי לומדים נביאים, גם הם את הנביאים, הם לא מבינים לא את התורה, לא את הנביאים ולא את הכתובים, אבל הם רוצים לפסוק הלכה והם ממציאים שאיסורי כרת מי שעולה להר הבית. לא נכון, הפוך. זה שלא עולים להר הבית ומפקירים את הר הבית, זה הפשע הכי גדול. אתה נותן לערבים לשחק על הר הבית כדורגל, זה חילול השם שאין כמוהו. ועל זה הם מסכימים, הרבני שקר האלה. כן? הוא מקובל והוא מקובל והוא מקובל. לא מקובלים ולא שום דבר. המקובל האחרון היה בעל הסולם, הרב יהודה הלוי אשלג, הארי אשלג שהתעברה בנשמת האריזה. אין פה שום מקובלים. לא בצרי, לא כדורי ולא כל הרבני שקר האלה. זה שקר כל אלה. לא בצרי, לא חצרי, לא שני, לא בטיח. אף אחד מכל אלה. הם לא מקובלים. גם לא בני השמואלי, בסדר? הכל שקר. גם לא בני השמואלי. הוא לא מקובל. אז מה אם הוא למד אצל הרב מרדכי השרעבי? מה זה אומר? גם גיחזי היה משרת של ישעיהו הנביא. אז מה, הוא היה צדיק? מה הקשר? מה זה, תורה עוברת בירושה? אין משוא פנים בתורה. כתוב, לא תגורו מפני איש, ואין משוא פנים בתורה. והם עוקרים את התורה. הם אומרים לא לבנות את הבית מקדש, הם פושעים, והם יותר גרועים מהרפורמים, יותר גרועים מכל כת שאנחנו מכירים. הם סנבלט וארמילוס רשיע, לפי הרב יהודה אלקלעי, ולפי גם הרב צבי הרשקלישר. והרב חיים הירשזון גם אומר שבונים. והירושלמי אומר במפורש, מעשר שני שבניית בית המקדש קודם למלכות בית דוד. והרב חיים הירשזון מרכיב בקודש שם חלק א' או חלק ב' שם, אחד משניהם. הוא כותב, הרב חיים הירשזון, שגם מחיית עמלק זה קודם למלכות, לשים מלך. זה לא מעכב הסדר הזה. הם אומרים קודם כל תשים עליך מלך, אחרי זה מחיית עמלק, אחרי זה בית מקדש. זה לא נכון בכלל. הם מטעים את הרבים, ולא לשמוע עליהם בכלל, הרבני שקר האלה. אותו דבר הם עושים עם הקורונה, עם השקר הזה של הקורונה, ובכל נושא ונושא. תשימו לב איך הם משקרים אתכם, ואיך הם מרמים אתכם. וגם הם משוחדים, הם גם קיבלו שוחד על זה. אז בכלל הם יתנו את הדין. הם מדעתם משוחדת, כמו שאני אמרתי על הפירר השעה הזאת. הבנתם? ואני לא מחשבן. והקדוש ברוך הוא לא מטעה אותי, ברוך השם. בחסדי השם גילינו שהם משקרים על כל נושא ונושא. גם על הנושא בית המקדש, נושא הר הבית ונושא החיסולים האלה, הם גם משקרים לכם בכל המסכות האלה. אלוהים מסכה לא תעשה לה, הכל זה עבודה זרה. הם עובדי אלילים. אין להם שום אלוהים, אין להם אלוהים, הם משוחדים,
ואין להם שום אלוהים, והם עובדי עבודה זרה, זה מה שהם. ואלוהים מסכה לא תעשה לך, ועשו לי מקדש שכנתי מצוות תעשה לדורות. והרב צבי שקלי שכותב ראשת ציון, שאפשר למדוד שם ולדעת איפה לעלות, איפה לא. אז מה הם מספרים סיפורים? אז מה זה כל הדברים האלה, כל ההמצאות שלהם? עוקרי תורה האלה, כופרים בתחפושת של חרדים, בתחפושת של רבנים. הם לא רבנים ולא חרדים ולא דתיים ולא שום דבר. יש להם אלוהים אחרים, זה מה שיש להם. אלוהי הכסף ואלוהי הזהב, לא תעשו איתי, אלוהי כסף ואלוהי זהב, זה מה שיש להם. ולכן הקדוש ברוך הוא ישמיד אותם, את כל העמלקים האלה. ברכות תמחה את זכר העמלק. והשקרנים מצוות תעשה לדורות, שקרנים, עמלקים, יימח שמם בשם זכרם. הקדוש ברוך הוא יעבד אותם וישרוף אותם, הם וכל הרבני שקר האלה, יימח שמם בזכרם. אלה עוקרי ישראל, עוכרי ישראל הכי גרועים, הם יותר גרועים מכל אלה שאומרים לך, זה גם כן הרשע הזה, גם שלח מרגלים אחריי. אנחנו לא יודעים את זה, הוא שלח מרגלים, הנבל הזה, שלמו על זה, יתנו את הדין על זה, לא רוצים בית מקדש, לא רוצים כלום. מצוות תעשה לדורות, הם מספרים סיפורים, נותנים כוח למלכות הרשעה, זה מה שהם עושים. עלק הם מתפללים, עלק. למי אתם מתפללים? מתפללים למה? בלי קורבנות, בלי בית מקדש? הוא אומר לך יוסף שאני כרת, מה כרת? מה הקשקושים האלה? כולם משוחדים, כל אלה, לא רוצים בית מקדש, הם לא רוצים. רק לקבל תקציבים על חשבוננו, על חשבון מדינת. נמאס כבר שיעופו מאיתנו, יאללה. רשעים ארורים, קומו תעשו, תבנו בית מקדש, לא יורד שום משמיים. יחכו גם עוד 1000 שנה, 2000 שנה לא ירד. נגמר הסיפורים האלה של הרבני שקר האלה, יאללה. לעלות להר הבית, לעלות לירושלים, לבנות את הבית מקדש, להעיף משם את כל השקר הזה של המסגד אל-אקצא, השקר הזה, השקר של הממסד הזה שנותן כוח לוואקף. חיילים לא צריכים לשמור על הוואקף הירדני, וזה בחסות הרבנות הרשעית הזאת לישראל. לפרק את הרבנות הרשעית הזאת, לפרק את כל השקר הזה וכל העסקנים האלה, החרדים האלה, דתיים האלה. זה שקר כל הדת שלהם, כל התורה שלהם שקר. הם עוקרי תורה, הם יותר גרועים מהרפורמים, יותר גרועים מהקונסרבטיבים, יותר גרועים מכל כת שהכרתי. הם הכופרים בכבודם ובעצמם. לא לשמוע עליהם. עם ישראל מצווה לקום ולבנות ולא לשמוע עליהם. תשמעו לנביאים, תשמעו לרבני האמת, לאנשי האמת, תשמעו להם. והם מעטים, אבל מעטים מול רבים. גם החשבונאים היו מעטים מול רבים. עוד מעט חנוכה, אפרופו. הבנתם? זה מה שצריך לעשות. לקום ולעשות. לא יהיה שום דבר אם לא תעשו. אשר ברא אלוהים לעשות. עם ישראל צריך לעשות. ולהיות אור לגויים, לא חושך לגויים. כי מה שקורה עכשיו זה חושך לגויים. זה מה שקורה עכשיו. קומו, תתעוררו, תעשו ותבנו את הבית מקדש. יום נפלא.